שאלה. עד כמה זה תביעה קטנה? לא, כי... אבל בספאם עד 1,000. כמה? 30,000 שקל? נו, הנה. לא, בספאם זה 1,000. מה זה 1,000? זה 1,000 לפנייה אחת. אתה יכול להגיש על כמה פניות. על כל פנייה שמתקשרים אליך זה 1,000 שקל. נו, 5 אפשר להגיש. אבל אתה לא מגיש על תביעה אחת, אתה לא מגיש על פנייה אחת, אתה מגיש על כמה. את פרויקט הגמר שלה בלימודי תקשורת חזותית בבצלאל החליטה טלי בקשי להקדיש לשפה העברית ויצרה את מיזם עברית, דבר אותה. בוקר טוב, טלי. בוקר טוב. מה העניינים? הכל בסדר. מה את עושה? כרגע? לא, בחיים. במסגרת הפרויקט. וגם בחיים, כן, למה לא? ספרי לנו קצת על עצמך. על הדרך. אני כרגע סיימתי את התואר שלי בבצלאל, במחלקה לתקשורת חזותית. אני מעצבת. ובמסגרת הפרויקט הוצאנו, אני וחברים, פתחנו דוכן אמץ מילה בשוק מחנה יהודה בירושלים. דוכן אמץ מילה. נכון, ועל הדרך גם הבאתי לכם קצת מתנות. אנחנו אוהבים מתנות. לאמץ. נגיד, כך בלך. כן. זאת אומרת, הדוכן הוא דוכן שבו קונים את הדבר הזה? לא, לא. זה דוכן שהוא חינמי, והוא מציע לציבור לאמץ מילה, לבחור איזה מילה שאתם מתחברים אליה. כן. וחוץ מזה, יש לנו גם דף פייסבוק, שבו יש מילה יומית, ואז אני סרטונים. מקבל את המדבקה החמודה הזו, ומה אני עושה איתה? קודם כל משתמש במילה. דבר שני. משתמש במילה. בגלל שאתה בוחר בה, כנראה שגם כך תשתמש ולך בה. זה... טייק אווי. טייק אווי. טייק אווי. כן. מעולה. כן. אתה יצגן של איזו חברה כרגע? אני כרגע לא לצערי, אבל הייתי בעבר ואני מקווה להיות בעתיד. הנה, משהו שאפשר להדביק על האוטו. פריזנטור. כן. יפה. כן. או קדימון. קדימון, פרומו. נכון? נכון מאוד. מצחק. מצחק. סטנדאפ. סטנדאפ. כן. או הלכתי להופעת מצחק. המילה האהובה עליי, שהיא גם המילה האהובה עליי, נכון. לפי מה שקראתי בתחקיר, רגשת. רגשת, אלרגיה, נכון? נכון. אז את נותנת לאנשים לאמץ מילים והם מאמצים אותם? נכון. הנה, למשל, יש לך יישומון... עליי יש צמודונים, שזה טייץ. וואו. כן. המילים שאתם רואים כרגע זה מילים מטעם האקדמיה ללשון, שלקחתי מתוך האתר ודיברתי איתם גם קצת. כשמה הרעיון? שאם בן אדם מאמץ מילה, אז אחר כך הוא יתחיל להשתמש בה גם, כי הוא ירגיש שייכות אליה והוא יהפך למין שגריר של המילה? כן. והרעיון הוא קודם כל להנגיש את המילים, כי אף אחד לא מכיר אותם, לא נעשה מספיק פרסום. כלומר, המטרה הראשונית הייתה קודם להנגיש, רצינו לשוק באיזה מין סוג של ניסוי כזה, יצאנו עם כמה מאות עותקים, ותוך פחות משעה הכל נחטף. ממש התנפלות המונית עלינו, אז הבנו שברגע שמנגישים לאנשים ויש עיצוב שהוא מסביר פנים, אז אנשים ירצו להשתמש במילים. כן, הם גם השתמשו במילים או שפשוט לקחו את המדבקות? אני מרגישה שזה חוזר אליי אחורה, אני מקבלת מדי פעם SMS של... יש לי חברה שגרה בחיפה, שם ישבה עם מישהי על איזה בר, ואז היא אמרה לה, כן, שמעתי על פרויקט... כלומר, הם דיברו על זה ששתיהם בבצלאל, ואז היא אמרה, כן, שמעתי על פרויקט דבר אותה. כלומר, זה פתאום מגיע, שיחות חוזרות אליי, או כל מיני אנשים אומרים לי, את שמעתי הרגע מישהו ברחוב ואומר נפתן בטלפון, שזה GPS. נבטן. נבטן. זה חוזר אליי. מה אכפת לך? ברור שאכפת לי. אני חושבת שזו שפה יפיפייה, ומעבר לזה שזה... כלומר, הפרויקט הוא לא שיעור בלשון. מעבר לזה שאני רוצה שאנשים ידברו עברית, זה לא משהו שהוא מטיף, אני לא רוצה לחנך אף אחד, ממש לא, אבל מאוד חשוב לי שאנשים ידברו עברית, כי זו התרבות שלנו. את משתמשת רק במילים העבריות של כל מה שכתוב כאן? המילים הספציפיות האלה כן, אבל אני אומרת מייל ולא דואר אלקטרוני, פרויקט ולא מיזם, כלומר, לא הכל, לא בצורה קיצונית. מיזם זאת מילה מעולה. את הולכת עם צמודונים? כן. בחורף בעיקר. אבל כשאת הולכת איתם, את הולכת עם צמודונים או את שמה טייץ? לא, עם צמודונים, לגמרי. מהרגע ששמעתי על צמודונים, אין דרך אחורה. כן? אין דרך אחורה. צמודונים זה יותר טוב, זה נכון. אין מה לעשות, זה יותר מתנגן. טוב, בסדר. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. הפיצי, תמשיך עם הפרויקט הזה גם אחרי, עכשיו סיימת את לימודייך, נכון? נכון. את תמשיך עם הפרויקט או ש... כן, אני כרגע ממשיכה עם הפרויקט, והאמת שזו הזדמנות טובה לומר שאנחנו כרגע, היום בערב אני מכנסת אצלי כמה חברים שנחשוב ביחד לאן אפשר לקחת את הפרויקט, קיבלנו כרגע כמה הצעות לשיתופי פעולה, אחד מבית ספר יסודי, אחד ממרכז ללשון.